בסרטים היום זה סרטים משוגעים. זה כל אחד נכנס לסרט של שיגון, מלא, זה היה סרטים קצת שלבים, כמו שהיה פעם, כפר, דשא, הולכים לטייל, פוגשים כבשים, מלא, אז סרט כזה אולי כדאי להיכנס. אבל היום כל סרט זה שיגון. האדם נהיה משוגע בתוך הזה. היום, אמרנו כבר כמה פעמים, אבל השבוע מישהו התקן אותי בצורה מדויקת, יותר מ-80% היום משתמשים בתרופות הרגעה במדינת ישראל. או ריטלין, או קלונקס, או גרס, או לא משנה מה. אנשים לא יכולים לסבול את העולם היום. לא מסכן. למה? מה הסיבה? כי אתה בסרט. בתוך הסרט אי אפשר לסבול את העולם. אדם שנמצא בתוך הסרט, זה כאלה דמיונות. אדם שיצא מהסרט, פתאום התחיל לצחוק. הרב גיא צבי שר קודם, נחמן ונתן צוחקים על העולם. צריך, מתי זה? ובכלל מאיפה זה נאמר? שרבנו נסע עם רבי נתן מברסלב לאומן, לגור באומן. אז בדרך הוא אמר לו המון, הרבה מאוד סודות. רבנו אמר לרבי נתן הרבה סודות. אחד הדברים שהוא אמר לו, נחמן ונתן צוחקים על העולם. מדי פעם בפעם, אדם צריך להיכנס לקרקרה הזאת של רבנו ורבי נתן, ולהגיד, נחמן ונתן צוחקים על העולם. מה אני לוקח ללב? עכשיו נחמן ונתן צוחקים עלינו. מה אני צריך לקחת ללב? למה רבנו ורבי נתן צוחקים על העולם? כי יושב בשמיים משחק למו. הצדיק הוא מתנהג כמו הקדוש ברוך הוא. לפעמים הקדוש ברוך הוא מרס אותך לסרט, ואתה כל כך, אבל זה כלום, זה שטות. אז צריך להבין, רוב הבעיות היום, זה בעיות של הוליווד. אתה פשוט נכנס להיות כוכב בתוך הוליווד, משגעים אותך. אתה חושב שזה אמת, זה לא אמת. אבל תראה איך הוא דיבר אליי, הוא יקח לי את הפרנסה. אתה רוצה שיקח את הפרנסה, אתה רוצה שיבזה אותך, אתה רוצה שיפגע בך, לך לשדה. אם אתה יכול לדבר עם השם, להגיד לשם, השם, אני עושה תשובה, כנראה אני צריך לעשות תשובה על משהו, אני לא יודע, לפעמים יודעים, לפעמים לא יודעים, העיקר ללכת לשם, ואם אתה לא יודע כלום, קח כיסא, שב בשדה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני לא מבין כלום, נחמן ונתן צוחקים על העולם, אני מתחיל לצחוק את הצחוק שלהם, לא מבין כלום.